הכוח של עם ישראל זה באחדותנו. הכוח של עם ישראל זה לעשות כמה שיותר מעשים טובים. ואני רואה, הייתי פה, תדעו לכם, מאוד התפנתי פה מהיהדות פה במיאמי. יש פה הרבה יהודים טובים, שאיך הם עמלים כמה שיותר לעזור ליהודים בארץ ישראל. והייתי באיזה חמל פה, באיזה מקום, שביקשו שאני אראה איך עושים ואוספים, הכל למה? למען עם ישראל. זה כוח, זה רק בעם ישראל. לא תמצאו דבר כזה במקום, הנה, אתה רואה את המוסלמים בעזה כמה, נכון, הם קבלים מכות, אף אחד לא עוזר להם, לא עוזר להם, מה עוזר להם? אפילו הם צועקים, אומרים, איפה כל העולם המוסלמי? אף אחד לא מסתכל עליהם. אבל כשקורה משהו ליהודים, אתה רואה כל היהדות, אם זה באמריקה, אם זה באירופה, בכל מקום הזה, אתה רואה, כולם נרתמים למען היהדות, למען השם יתברך. זה כוח של עם ישראל.